פסק דין מעניין מאוד שקרה בשנת 2023. אדם בשם דניאל ראה פרסום באפליקציה של חברת ויקטורי שהם מוכרים 4 פחיות ב-10 שקל 90. כמובן דניאל שלנו נסע לסופר, אסף 24 פחיות, הגיע לקופאי, והקופאי גבה ממנו מחיר של 15 שקלים ל4 פחיות. המנהל מיד הגיע, והמנהל הסביר לדניאל שלנו שלא רק ש4 פחיות עולות 15 שקלים, הוא גם מוגבל ל12 פחיות. דניאל תבע בבית משפט לתביעות קטנות. על מה? על הפרת חוק החוזים ועל הטעיית הצרכן ועל עוד 2 סעיפים. בסכום של 15,000 שקלים, כן, אתם שומעים נכון, 15,000 שקלים. מה השופט פסק? השופט נתן לו פיצוי לדוגמה של 3,300 שקלים, פלוס 500 שקלים הוצאות משפט, וקיבל את התביעה בחלקה. אז אם גם לכם קרה מקרה כזה, אל תעשו להגיש תביעה. הרשתות מחויבות למחיר שהם מפרסמים, ואם אתם צריכים עזרה בהגשת כתב התביעה, תפנו אלינו, הדלת שלנו פתוחה, ותעקבו לעוד.